שלום לכם וערב טוב. במשך 58 ימים של לחימה לא שמענו את ראש השב"כ רונן בר, והערב אנחנו חושפים הקלטות של ראש השב"כ מתייחס לראשונה בקולו למחדל שהיה ב7 באוקטובר ולתוכנית לחיסול צמרת חמאס בחול. אנחנו פותחים בחשיפה שלך, כרמל דנגור, עם הפרטים המלאים. שלום מיכל, ערב טוב. כן, כפי שאמרת, זאת הפעם הראשונה מתחילת המלחמה שאנחנו שומעים את ראש השב"כ רונן בר בקולו. עד עכשיו הוא לא דיבר. אנחנו שומעים אותו קודם כל לוקח אחריות על המחדל העצום שהוביל ל7 באוקטובר, אבל זאת גם הפעם הראשונה שבכיר ישראלי אומר מפורשות נחסל בכירי חמאס גם בקטר המתווכת בעסקה לשחרור חטופים וגם בטורקיה. הנה ההקלטה שכמובן אושרה לשידור על ידי הצנזורה. הקבינט הציב לנו מטרה במילים של הרחוב, זה לחסל את החמאס, ואנחנו נחושים לעשות את זה. המינכן שלנו בכל מקום, בעזה, באיו"ש, בלבנון, בטורקיה, בקטר, בכל מקום. ייקח כמה שנים, אבל אנחנו נהיה שם, וכדי לעשות את זה האחריות הביטחונית היא שלנו. החובה שלנו לספק גם ביטחון וגם תחושת ביטחון. לצערי ב7 לאוקטובר לא הצלחנו לעשות את זה. אני חושב שאנחנו במגמת עלייה, אנחנו לא מחכים. אנחנו את הלקחים שלנו מהאירועים כבר מפיקים וכבר מעבירים אותם לגזרות אחרות, לא רק ברצועת עזה. כמובן, ההיקף איומים שיש למדינת ישראל הוא חסר תקדים בשנה האחרונה, לפני האירועים האלה. גם במקרה הזה העיקר סמוי מן העין. יש הרבה מאוד דברים שבוחשים מתחת לפני הקרקע. כן, אז ראש השב"כ לא הולך בין הטיפות, לא אומר נחסל אותם בכל מקום שהם יהיו בו. הוא אומר מפורשות נחסל בכירי חמאס גם בקטר וגם בטורקיה. רונן בר אומר שהמשימה הזאת תהיה המינכן של הדור שלנו. למה הכוונה? כמו שהמבצע לחיסול המחבלים שעמדו מאחורי טבח 11 הספורטאים באולימפיאדת מינכן נמשך שנים על גבי שנים, כמעט 20 שנה, כך יהיה גם הפעם. זאת המשימה של הדור שלנו לשנים קדימה. תודה רבה כרמל על החשיפה הזאת, ואנחנו רוצים להיות גם איתך פרשננו רועי שרון. כשרונן בר ראש השב"כ מתייחס לחיסולים על אדמת קטר וטורקיה, כשהרגישות במקרה הזה ברורה מאוד. כן, קודם כל זה באמת צפוי להימשך שנים, סיפור כזה, וזה חיסול במקומות כאלה, חיסול של בכירי חמאס, בהמשך למה ששמענו גם מראש הממשלה דיבר באופן יותר כללי, וראש השב"כ מדבר ספציפית על מדינות כמו טורקיה. אז אני חושב שחיסולים כאלה הם צפויים להיות בהתאם לשני דברים. קודם כל, חלון הזדמנויות מבצעי, ודבר שני גם היחסים הבינלאומיים, היחסים הדיפלומטיים של ישראל עם אותה מדינה. בלי לדבר ספציפית על טורקיה, מה יקרה עם היחסים עם המדינה הזאת שאנחנו כבר שומעים תקופה ארוכה מארדואן, התייחסות מאוד אנטי-ישראלית. כרגע לישראל יש איתה יחסים, אבל כשישראל תחליט ויהיה חלון הזדמנויות לחסל, לדוגמה את ארורי שמסתובב על הציר הזה, בין טורקיה, לפעמים ביירות, לפעמים מדינות אחרות במזרח התיכון, זה תלוי לא רק בהזדמנות מבצעית, אלא גם במה החלון הדיפלומטי, מה היחסים הבינלאומיים של ישראל עם אותה מדינה, מאפשרים לישראל בלקיחת הסיכונים. אבל באמת החיסולים האלה, כמו שכרמל אמרה, וכמו שראש השב"כ אמר, זה משהו שצפוי להימשך שנים. תודה רבה רועי. אנחנו ממשיכים בחשיפה נוספת שאנחנו מביאים הערב. למרות צו שמונע מפגש בין מחבלי נוח'בה לעורכי דין, אבישי גרינצייג, אתה חושף שחלק מהמחבלים בכל זאת קיבלו סיוע משפטי אחרי שהם נתפסו, ומידע רגיש הועבר אליהם. נכון, ישראל הוציאה צו שמונע מפגש עם עורך דין מכל מחבלי הנוח'בה, מכל העזתים שנתפסו ב7 באוקטובר, על מנת למנוע מהם כל קשר עם העולם החיצון, שהם לא יוכלו להעביר מסרים וגם לא יוכלו לקבל מסרים מעזה ומקומות דומים. למרות זאת, חלק מן המחבלים נפגשו עם עורך דין, וזה יש לכך משמעות לא מבוטלת על המסרים שעברו. אין ספק שמדובר במחדל, מכיוון שכל המטרה של המדינה הייתה למנוע את אותה העברה של מידע, למערכת ידוע שעבר בפועל מידע, והמחבלים יודעים דברים שלא היו אמורים לדעת, כיוון שהדברים קרו לאחר אותו 7 באוקטובר. ייתכן שהמחדל נובע מאותו בלגן ששרר במדינה בימים לאחר הטבח, כאשר המחבלים הוחזקו על ידי גופים שונים, הוחזקו על ידי צה"ל, הוחזקו על ידי השב"כ וגם על ידי המשטרה, ומתוך הבלגן הזה נפגשו עם העורך דין מקומות שלא היו אמורים להיפגש, וזו התוצאה.